בין סבי וסבתי היה נוהל של שוויון. סבי רחץ כלים וסבתי סידרה את הכלים על השולחן. סבתי הכינה את מרק הירקות וסבי את הסלט. סבי הכין את השניצל וסבתי את האורז. סבתי הייתה אז מגישה את האוכל לשולחן במרפסת אל מול המפרץ, וסבי היה מפנה. היינו אז יושבים מול הנוף, אוכלים ושותים, מסתכלים על הבית שממול ועל המפרץ הרחוק. בלילות על הכרמל היו התקפות קוצר הנשימה שלי פחותות מאלה שבכיכר דיזינגוף בתל אביב. סבי היה מכין לי סיר מלא מים רותחים, וסבתי הייתה יושבת לידי קצרות, מלטפת את ראשי ומאחלת לי לילה טוב. אהבתי את סבי וסבתי, אך את סבי אהבתי מאוד. אהבתי אותו מאוד למרות שלמעשה לא ידעתי עליו כמעט דבר. הלכה למעשה היה סבי החבר של ילדותי. איתו שוחחתי שיחות נפש, שיחות על עולם וגם על מלואו. שיחות על תיקון העולם. היינו הולכים יד ביד בסדרת העצים ברחוב מוריה, מול השביל הנסתר היורד מהרחוב לבית שעל צל ההר. היינו הולכים יד ביד, שקועים במחשבות קטנות וגדולות. עד היום כשאני מגיע לחיפה, אני נוהג לגשת לסדרה הישנה והקטנה שברחוב מוריה, ולהלך בה לאורכה ולרוחבה. אבל סבי כבר לא נמצא שם לידי, אלא רק במחשבתי.